אז אני אומרי, ביחד עם מאור, נסדנו את היוזמה של הבית המאזן הזה. אחרי הרבה שנים של עשייה בתחום בריאות הנפש, הקמנו את המקום הזה מתוך אמונה שמשבר נפשי זה דבר נורמלי, אפשר לעבור משבר נפשי, זה יכול לקרות לכל אחד. אנחנו מאמינים שכשיש משבר נפשי צריך לבוא ולעבור אותו בתוך בית, בתוך בית אוהב, בית חם, בית מקבל, ואפשר לעבור אותו באמת, זה באמת קורה ואנחנו רואים את זה קורה כאן. יחד הקמנו את הבית המאזן של רגעים, לתת לאנשים רגעים של מנוחה, רגעים של אהבה, רגעים של תקווה. אנחנו מאמינים שקשר זה הדבר הכי מרפא שיכול להיות. אנחנו בעצם מאפשרים לאנשים לעבור את המשבר הנפשי שלהם, שלא במסגרת בית חולים פסיכיאטרי, אלא במסגרת ביתית יותר. לעזור להם להתחזק, לעזור לבני משפחה ולחזור לחיים שלהם, לצמוח מתוך המשבר הזה. אנחנו מקווים לעשות הרבה טוב, רוצים להודות את השגרירות. על התמיכה, על האמונה, על הדרך. איפה? שהתחילה הרבה זמן אחורה, עד שצריכנו להקים את המכון. אז, thank you very much. God bless you all. Thank you for all the good you're doing. Thank you.